השבוע התבשרנו שיהיה לנו רמטכ"ל חדש בשם יואב גלנט. אנחנו מנסים קצת ללמוד על האיש הזה, כי שמענו עליו המון דברים בשבועיים האחרונים. אז האם הוא נחמד? האם הוא חברמן? האם הוא גבר? מישל שטיינטיר כאן כדי לספר לנו על האיש שבואי נאמר, הוא לא תעלומה, הוא די מוכר, השם שלו מוכר, ועדיין בדברים הקטנים את תתפסי אותו. נכון, זו הייתה הזדמנות עכשיו שהסערה סביב התככים והמזיזות, המזימות בחצר המלך וצבאו קצת שכחה, אז עכשיו יכולנו לבדוק את הפרופיל התקשורתי שלו, וחזרתי בארכיונים למאי 1998. וואו, הרבה שטח, שנים אחורה. כן, שגלנט נתן כשהוא פיקד על אוגדת עזה. בוא נתחיל ימים משם. ימים קשים היו אז. נכון. בוא נראה. אנחנו ירינו מעט מאוד באש חיה, בעיקר בצומת גוש קטיף. במקום שאנחנו נמצאים בו כעת, והירי הזה היה ירי סלקטיבי מתחת לברך לאנשים שסיכנו אותנו באופן ממשי ומיידי, ולא הייתה דרך אחרת לפתור את הבעיה. טוב, השתנה קצת האיש, אין מה לומר. נכון. הרעיון נתקיים בסמוך לאירוע, וניכרת עייפות גם בקולו וגם באיך שהוא נראה. ושנייה לפני שהוא אומר שהירי של המתפרים היה לכיוון מתחת לברך, אז הלסתות שלו מתהדקות לאחור. כן, בדיוק שנייה לפני שהוא אומר ירי סלקטיבי. זה מעיד שקשה לו לומר את המשפט הזה, כלומר הוא לא לגמרי בטוח שהוא מדויק. אז היו ימים מאוד אינטנסיביים עם הפלסטינים, ואני חושב שבאמת הייתה ביקורת מאוד גדולה נגד צהל, האם הוא יורה במכוון, נכון. זה הסלקטיבי שאת מדברת עליו. יכול מאוד להיות שהוא עדיין לא היה בקיא בכל הפרטים, כי למחרת הוא עשה רעיון שטח נוסף בשעות הבוקר, הוא נראה הרבה יותר בטוח וסמכותי במה שהוא אומר. אז הנה גלנט, התיקון. באותו עניין, בדיוק. באותו עניין, בבקשה. חלק מהפלסטינאים, מספרים קטנים, מבין אלה שהיו הפורעים, אכן נפגעו. אנחנו, לדוגמה, ירינו בכל אזור האורחן 13 כדור לאחר ספירה מדויקת, בדרך כוונות, רק כאשר לא הייתה לנו ברירה. כן, זה צהל, יש מסקנות, יש תחקירים, כבר יודעים הכל תוך 24 שעות. הוא כאן יודע בדיוק הכל, והוא נשמע סמכותי ומשדר הרבה ביטחון, ומשתמש בהגה צהלית, 13 כדור, הוא יודע בדיוק מה קרה שם. הדברים שלו מקבלים חיזוק גם בעזרת ההדגשה שהוא עושה בעזרת הראש. כשאנחנו מדגישים מילים בעזרת הראש, אנחנו מתכוונים להביע תקיפות וכוח. כלומר, הוא עומד על שלו, אגב, הוא גם יודע להתראיין, בניגוד להרבה מאוד קצינים בכירים בצהל, הוא יודע לדבר עם המצלמה. הוא מתראיין יפה מאוד. אוקיי, בוא נתקדם קצת לאורך השנים. ובמקרה או שלא במקרה, הוא מאוד דומה לראש הממשלה, הבוס שלו לשעבר, אריק שרון. תראה, פה הם נראים ממש כמו אבא ובן. את מדברת על מה? על דמיון פיזי? תראה, זה אריק שרון לפני 40 שנה ממש, כן? נכון, וואו, אם היינו צובעים את זה בשחור לבן, שיער לבן, פנים חזקות, גוף רחב, הם ממש די דומים, אפשר לומר, מבחינה פיזית. טוב, נזכיר כמובן לצופינו שיואב גלנט היה מזכירו הצבאי של אריק שרון בלשכת ראש הממשלה. ואכן, אנחנו יכולים לשמוע מה הוא אמר לו בטקס חילופי המפקדים כשגדי שמני החליף אותו בתפקידו. בבקשה, בוא נראה את הדבר הזה. אם אפשר לתאר אהבה לארץ ישראל כאהבה רומנטית, אז זה המערכת היחסים של ראש הממשלה עם השטח, ואני ראיתי את זה יום-יום, מהמאבק על צבאי הגדר, ועד איפה ובאיזה מקום וליד איזה עץ חרוב או עץ אלון, שחר מחבל מסוים ומאיזה פוזיציה הוא מסתכל, והוא זוכר את זה שנים לאחור. טוב, אין ספק שבאמת עכשיו שציינת את זה, יש דמיון ממש פיזי בין שני אנשים, אם כי אריק שרון כמובן היה יותר כבד ממנו. יותר כבד ויותר קצת נמוך, אבל עדיין מבחינה, הם יכולים לעבור כאבא ובן בקלות. רואים אגב קשר של חיבה עמוקה בין שני אנשים, נכון? מאוד. גלנט אוהב את שרון, ממש. נכון, והוא מעביר את המסרים המרגשים האלה בצורה מאוד קריזמטית, עם שפת גוף וקול מאוד טבעיים, ועם התאמה מלאה מאוד יפה בין המסרים המילולים והלא מילולים. מה שנקרא גבר, אבל מחובר לצד הנשי שלו? רגשי, לא נשי, אוקיי? הוא מסוגל להראות רגשות, מסוגל להראות רגשות, ומהבחינה הזאת הוא רטוריקן יותר טוב ממה ששרון היה, כי שרון היה נוהג לקרוא מהדף, והוא לא אהב כל כך להתראיין בתקשורת. מה שהיה מקסים אצל שרון היה קורה באופן ספונטני. לגלנט אין את הבעיה הזאת, אז בינתיים למדנו ככה, הוא יודע להופיע, הוא בטוח בעצמו, בדרך כלל, והוא לא חושש גם להפגין,
את תחושותיו, את רגשותיו כלפי חוץ. נכון. הוא משתמש גם בדימויים מאוד יפים ובמוטיבים מעניינים, מדבר מאוד יפה. שזה בהשוואה, כן. אגב, למה שהתרגלנו פה בשנים האחרונות, בצורה הומוריסטית משהו, גבר-גבר, כן. זה שונה, נכון? זה, כן, זה, יש בזה משהו מעניין. נגיד חלוץ היה מאוד, איך נקרא לו, בטוח בעצמו, אבל יהיר, היה משדר יהירות והתנסות. זאת הייתה התחושה של רב הדימוי התקשורתי. עדיין לא, כרגע גם לשורן וגם לא יש דימוי כזה של עיקר של איש אדמה נטוע וחזק, וזה דימוי חדש ומעניין, שיהיה מעניין להתבונן בו. אז בואי נראה עוד פן אחד של יואב גלנט, וזה ההומור שלו. עכשיו אני כן נשווה אותו לרגע לשרון, ונראה איך הוא מגיב לשרון. קודם כל אני אומר לכם, מהתבוננות קרובה, קשה מאוד להיות ראש ממשלה במדינת ישראל. המערכת... אבל רבים בכל זאת רוצים. טוב, לאריק יש הומור, והוא... יש לו צחוק מדבק, וממש הצחוק הזה מדבק ומשחרר. גלנט מנער את הכתפיים, מכווץ את העיניים, הוא עם הפה פתוח, וזה נותן תחושה של שחרור לחץ ואווירה נעימה, ולוקח לו עוד אחר כך דקות ארוכות לחזור ולהתאפס על עצמו. אז כן, בזה שרון היה אלוף. הוא היה אלוף בלהצחיק, אבל אני רוצה לקחת אותה חזרה לגלנט, כי זה מאוד אומר משהו על בן אדם, גם כשהוא יודע להפגין רגשות, וגם כשהוא יודע לצחוק, בלי חשבון, מה שנקרא, אפילו מול אנשים ומול מצלמות. זה מה? היית מדברת על אדם עגול? זה אדם שברגעים מסוימים מאפשר לעצמו להראות את הרגשות האמיתיים שלו. הוא מצליח תוך כדי זה גם לחזור לעצמו ולהתמקד במסר, הוא לא מאבד את הצפון. זו יכולת מאוד חשובה, יכולת הרטורית הזאת שתאפשר לו, אני חושבת, לעבור בהצלחה מעבודת שטח לעבודת מטה. על זה נאמר, יהיה לנו רמטכ"ל ככל הנראה בן אדם. כולנו תקווה. ככל הנראה בן אדם. כן. מישל שטיין, תודה רבה לך. תודה רבה.